לכם, איך הכל קרה. סליחה. הילדים עושים מה כתוב בתורה, כתוב על בריאת העולם. על גן עדן והאדם מסופר על נוח ומבול המים. ועל קשת בשמיים מה המגדל שרצו לבנות. על שרה ושלושת האבות על פרעה ומצרים. ועל משה ויציאת מצרים ועל מתן תורה ועל סיני.
כיצד נבנה התורה לפני ציפור לא תמצא אותו. שור לא קרה, רוח לא נשבה, הים לא שאב, להיות לא כל העולם שתק והחליש, יצא כל אלוהים, לקום נשמע מקצה העולם ועד סופו, אנוכי השם אלוהיך. בכל הדורות ובכל הגלויות בעתיד שיש לנו מורה מלחמה. לא ויתרו אבותינו על לימוד התורה. סבי סיפר לי שכאשר היה ילד קטן למד תורה, אך לא בבית הספר כמוני, אלא בחדר קטן. והחדר היה קטן וצר אף לא כן רוחק. סבי סיפר לי כאשר היה ילד קטן, הוא לא למד דברי חוכמה מפי השורה, את דברי החוכמה, דברי התורה, הוא למד מפי השורה. ואילו דברים משמיע הרבי, כל הלומד תורה ואינו חוזר עליה, דומה לאדם שזורע ואינו קוצר. אם אין תורה, אין דרך ארץ. היום אני כבר גדול בספר התורה אקרא בקול. התורה, תורת אלוהינו, אותנו תלווה כל חיינו. שלוש ארבע, כל תלמידי כיתה, רגע שנייה. תקשיבו לתלמידי כיתה ב'. מיד לאחר הברכה אנחנו נעלים לכם את ספרי החומש. אבל בואו נתחייב למשהו, בסדר? אז קדימה כולם ביחד. חייבים להודות בבריאתו של העולם, ובואו נעשה את זה בצורה מסוימת, מכיוון שהילדים היה קשה להם לשיר הזה, ואנחנו הבוגרים מכירים אותו, תעבירו, בואו תעזרו לנו, בסדר? אתם יודעים, חלקכם מכירים את השיר. מקסימים, ואני חושבת שמאוד לילנו, ועכשיו אני רוצה, אתם זוכרים שסיפרתי לכם, וגם פה סיפרו לכם שכשהרבי התחיל ללמד את התורה, הוא העניק להם את התורה ביחד עם דבר שלימוד התורה יהיה מתוק עליהם והם יאהבו אותה. יאיר, אתה לא מקשיב, חבל. ולכן חשבתי, אני לא אביא לכם דבש, אבל אתם תקבלו כל ילד סוכריות, ובכל סוכריה יש ברכה. אז אלה ברכות בשבילכם. מבקשת מרונית ומיכל שהצטרפו אליי. רונית, ומיכל שהצטרפו אליי, אנחנו נזמין ילד וילד. מיכל, תתחיל. סוניה, מיד לילדים, אנחנו נתן להם. אנחנו נתן להם את הסקולים. נתי. נתי, נותנים לך סיפריה. אילי. אתם כבר שמים את זה בתיק ולשיעורי תורה. אנחנו מתחילים. אופיר עוד מזגי. תהל. ליאן. לא משהו.
מיאל. כן, הבן, הבן. אופן. אורי אוחיון. אורי אוחיון. סמדה. רועי. רועי, אחרי רועי ליהי. יאיר, רגע, יאיר. זה לא משהו, יאיר. יאיר קודם. מור. אופיר טל. הראל. עכשיו יעד. סברינה. מיאל הבת. אורי פרימה. אלה. לא נפתח עכשיו את הסיפור על הבמה. אלה. פל. נאור. גם פרניה. Yeah.